מסוים היא מגיעה לעמדת העבודה, כאשר היא מגיעה ונתקלת בתאורה חזקה אשר מגיעה מהרצפה, מיד המלגזה נעצרת, מתקדמת קדימה, מעלה את המשטח למיקום שלו, שמה אותו במקום, יוצאת חזרה החוצה, מורידה את המזלג ויוצאת חזרה לסיבוב בצד ימין לפי הקו. הופ, מצאה את הקו וממשיכה לנסוע בקו במסלול. היא לא תאבד את המסלול נסיעה מכיוון שיש לה חיישן אור. חיישן האור מוביל את המלגזה במסלול הידוע. לשם הדגמה, אנחנו מוציאים אותה ממסלול הנסיעה ומראים כיצד היא חזרה מיידיות למסלול נסיעה הקיים. עוקבת אחרי המסלול ומגיעה לנקודת התחנה הסופית שבה היא צריכה להוריד את המשטח. בדקה שיש לה אדום, ראתה אותו, העלתה את המזלג, נסעה אחורה, הורידה את המשטח במקום העבודה ויצאה ימינה חזרה למסלול הנסיעה. כעת נחליף את המשטח לשחור. גם כאן הגיע לתחנת העבודה. עכשיו היא צריכה לקנות שמאלה במקום ימינה, בגלל שהיא מזהה שזה שחור. ומאוד. להתחבר בחזרה אל המסלול.